שלום, אני טל שלמון סעידי, ואני בונה את העסק החדש שלי בקורס מפתח הקסמים. למרות שניהלתי עסק במשך 22 שנה, עסק מצליח, עשיתי שם עבודה נפלאה, אני כל הזמן לומדת דברים חדשים. אני לומדת לעשות דברים שמעולם לא העליתי בדעתי שאני, טכנופובית ידועה, אוכל לעשות אותם בעצמי. דברים ששילמתי עליהם הון במשך שנים לאנשים אחרים, לחברות חיצוניות שיעשו אותם עבורי. ואת כל זה אני לומדת בקורס ביחד עם הדר, ועם המנטורית שהיא הצמידה אליי, סוניה המקסימה, שהולכת איתי יד ביד בדרך, ואת לי כל הזמן את ההרגשה שאני לא לבד. כל דבר שאני צריכה, תמיד יש לו מענה, כמעט ומיידי. הכל מוסבר בצורה פשוטה, בצעדים קטנים וישימים, ואני ממש מרגישה שאני לומדת לעבוד כמו הגדולים, כמו החברות הגדולות בשוק, כמו המנטורים הגדולים שכולנו מכירים, שכולנו פוגשים בכל מקום. בדיוק את אותה עבודה שהם עושים, אנחנו לומדות לעשות בקורס מפתח הקסמים. ולחשוב שאת הדר בכלל פגשתי במקרה. היקום זימן אותה אליי, זימן פוסט ממומן שלה בפייסבוק, לא הכרתי אותה, לא ידעתי מי היא, אבל כמו שדברים קורים בדיוק שהם צריכים לקרות, נתקלתי בו בדיוק כשפתחתי קבוצת נטוורקינג לנשים עצמאיות, ובדיוק רציתי להקים קהילה, והפוסט דיבר על יצירת קהילה, קורס ליצירת קהילה, וזאת הייתה אהבה ממבט ראשון. זאת הייתה ההיכרות הראשונה שלי עם הדר, הכרתי שם אישה נעימה, מקסימה, מלאת נתינה, חכמה, שיודעת להנגיש את הדברים, את התהליכים הכי ארוכים, הכי מורכבים, הכי מפחידים, בצורה מאוד פשוטה, מאוד בהירה, מאוד ישימה, מאוד נעימה, וכל הזמן נמצאת שם. הנכונות של הדר לתת מעצמה, באמת, מכל הלב, ללמד אותנו את כל מה שהיא יודעת, רק כדי שגם אנחנו נצליח. זה באמת מעורר הערכה והתרגשות. אומרים שכל אדם צריך, כל איש עסקים צריך למצוא לו מנטור, מישהו שכבר הצליח, שכבר ישיג את מה שהוא רוצה לעצמו, ולעשות מודלינג, ללמוד ממנו. אז הדר היא המישהו הזה עבורי. אני מרגישה שזכיתי שפגשתי את הדר. ואני חושבת שגם את. אז אם את מתלבטת, האם להירשם או לא להירשם, זבי. חבל על הזמן שלך. חבל להמשיך ולדשדש ולנסות ולהיות ליד, לגעת, לא לגעת. מניסיון רב בשנים, זה המקום באמת לפרוץ, ללמוד ולהצליח. זאת הדרך. חבל על ההתלבטות. תנצלי את ההזדמנות, תירשמי לקורס מפתח הקסמים, ועופי על החיים שלך, ושיהיה הרבה בהצלחה.